מיכל, מתי את עושה את זה כבר? זה כל כך הולך לעזור לי במטבח. מבשלים עם מיכל! וואו! בוקר טוב, כפרות שלי, מה ניש ניש? וואלה, אני חייבת להיות כנה איתכם שלאחרונה אני לא ממש אוהבת את הוולוגים שלי. חסר לי הוולוגים האלו שאני פשוט בבית מצלמת לכם וולוג, לא עכשיו יוצאת החוצה, אירועים, השקות. אני לא יודעת אם גם אתם מרגישים ככה. קראתי תגובה של מישהי אחת שרשמה לי, הוולוגים של פעם יותר טובים מהוולוגים של היום. ווואלה, אני מסכימה איתה. אבל תכלס באיזשהו מקום אני אומרת, טוב, תמיד אנחנו אוהבים יותר את מה שהיה פעם. אין על מיכל של פעם לעומת מיכל של היום, סתם. אבל מן הסתם הוולוגים שלי השתנו עם השנים, ואני לא יכולה לשחזר את מה שעשיתי פעם, אבל אני כן הבנתי למה היא מתכוונת. איזה וולוגים שלי אתם יותר אוהבים שאני מצלמת? כשאני בבית או כשאני בחוץ? אז היום אני הולכת לעשות משהו שמלא זמן לא עשיתי, ומלא מכן הם שואלים אותי, מיכל, מתי את עושה את זה כבר? מבשלים עם מיכל, וואו, הגיע הזמן. האמת שאם אתם עוקבים אחריי באינסטגרם ובטיק טוק, וגם בשורטס, אז אני מעלה לשם גם כל מיני סרטונים קצרים שלי, שאני מבשלת ב-ASMR, זה כזה עד דקה. הגיע הזמן שאני אעשה גם מבשלים עם מיכל שהוא לא ASMR ושהוא קצת יותר חופר, כי אתם יודעים שאני אוהבת לחפור, כמו עכשיו. מוש מוש! יש לי טריק שאני לובשת בבוקר בגדי כושר, ככה זה עושה לי חשק לעשות כושר בהמשך היום. כי אני כבר על בגדי כושר, אז אני לא צריכה להחליף לבגדים. נראה לי לא גיליתי את אמריקה. קיצר, תנסו את זה בבית, למה לא? זה בחינם. אתם יודעים מה עוד בחינם? לשטוף את הכלים מאתמול, ייי, איזה כיף. טריק לחיים, שבדוק אתם משתמשים בטריק הזה. אל תחכו למחר. תעשו עכשיו. אתמול בלילה הייתי עייפה, אמרתי אין לי כוח לשטוף כלים. אז הטריק הכי טוב זה באמת לעשות את כל מטלות הבית לפני שאתם הולכים לישון, ואז כשאתם קמים בבוקר אז אתם כאילו רעננים ואתם לא צריכים לעשות מטלות מעצבנות, וגם אתם חוסכים לעצמכם עבודה. אתם מכירים את האלה? אתם יודעים מה עוד בחינם? להירשם לערוץ ולהפעיל את הפעמון. באתי, ראיתי, לקחתי ויני וידי ויצ'י. אוקיי גרל, אני סיימתי. וופלך, זה כבד. עכשיו נעשה אנבוקסינג מרגש. אז היבואן הרשמי שאוליאן שכר שלח לי משהו של המילטון ביץ', שתקשיבו, זה כל כך הולך לעזור לי במטבח, הגיע הזמן. בוא נפתח. יואו, כן חברים, הגיע הזמן שאני לא אשתמש בידיים כשאני מכינה כל מיני מאפים ועוגות ועניינים, שאני אשתמש במיקסר. יואו, פלח, נגמרו הימים שאני מלכלכת את הידיים. כמה אמרתם לי, מיכל, יאללה, תשתמשי במיקסר. הנה, יש לזה שלושה צבעים, לבן, שחור ותכלת. אני פשוט חושבת שהתכלת הכי כאילו מיוחד. למרות שתכלס המטבח שלי לבן, אבל לא רציתי שיהיה יותר מדי לבן. אתם יודעים, רציתי קצת צבע קטן שיבצבץ לו. זה כאילו דברים שאני יכולה להכין עם המיקסר, עוגיות, עוגות, בדיוק מה שתכננתי. איך פותחים? אופלה! אומייגאד, זה ענק! ייי! הצלחתי! ייי! אני אעביר את זה למטבח. יש לנו כאן חוברת הוראות שרשום איך להשתמש בזה. ייי! אופה! וואו! אומייגאד, הצבע של זה כזה יפה! כל זה למחזור כמובן. אימא, אני מתרגשת. נכון שזה ממש מתאים? אגב, המילטון ביץ' זאת חברה אמריקאית שהם ממש מובילים בכל התחום הזה של המוצרי חשמל לבית ולמטבח.
וספציפית על המיקסר הזה שמעתי המון דברים, אני ממש מחכה כבר לנסות אותו עכשיו. נראה לי שלפני שאני אשתמש בזה אני קודם אשטוף את זה. חשוב לפני שאתם משתמשים במוצרים חדשים, ואני אייבש את זה. בקשר להמילטון ביצ'ר מיקסר, כן? כן. יש לך את המכשיר לידך? כן. ניסית להפעיל אותו? עכשיו חיברתי אותו לחשמל. לוחצים על הכפתור ההפעלה, העיגול עם ה... הנה. בהצלחה. תודה, תודה רבה. בבקשה. אז עשו לי עכשיו הדרכה טלפונית, איך להשתמש בזה, והאמת שזה סופר קל. אז אני ממש רוצה להכין חלה. וואי, התגעגעתי. מבשלים עם מיכל. אז מצאתי מתכון לחלה סופר קל של עינת גל, והנה שוב יצא לי חרוז. אז אלו כל המצרכים שאנחנו צריכים: שמרים יבשים, שמן קנולה או שמן זית, שתי ביצים שיהיה מדיום או לארג', מים פושרים, סוכר, מלח, קמח לבן, סומסום, כל מיני כלים שנצטרך ככה להשתמש בהם בשביל המצרכים שלנו. אז אני הולכת להשתמש בקערה של המיקסר, שליטרלי היא ענקית. הוא אמר לי שהנפח שלה זה 8 קילו, שזה מטורף. כאילו אם אני מכניסה עכשיו 2 קילו של קמח ואז אני עושה הפרשת חלה, זה יכול להגיע לי ל-4.4 קילו של בצק, שזה וואו. כרגע אני לא אצטרך כמות כזאת גדולה, כי את החלה הזאת רק אני וניקיטה נאכל, אבל אולי כשאני אזמין חברים אז אני אעשה משהו קצת יותר גדול. אז השלב הראשון, 4 כפות של שמן, אני שמה שמן קנולה, שזה 40 גרם, 1, 2, 3 ו-4. מה השלב השני? אני צריכה להוסיף כוס אחת של מים פושרים, שזה סך הכל 240 גרם. יש לי כאן כוס מדידה כזאת, שזה בול, והשלב הבא, 13 גרם של שמרים יבשים, שזה בעצם 2.5 כפיות. כפיות שטוחות נעשה, 1, 2, ועכשיו נעשה חצי. השלב הבא זה להוסיף את הקמח, אז בוא נשקול את זה שלא יהיה פדיחה. אז אני צריכה 500 גרם של קמח, איפסתי את המשקל, אני יכולה להתחיל. סך הכל 500 גרם זה 3.5 כוסות של קמח. זאת הזדמנות מעולה לנפות ככה את הקמח. אחרי הניפוי נשאר לי עוד גרם אחד. זהו, סיימתי את זה. אוף, דווקא על המזל שלי זה החליט להתקבות, אבל לא משנה, תסמכו עליי, נשאר עוד גרם אחד ל-500. אז עכשיו אני אוסיף את הקמח שלי לתוך קערת המיקסר, הכל כמובן. וואה. השלב הבא, אני צריכה להוסיף 4 כפות סוכר, שזה סך הכל 40 גרם. 1, 2, 3, 4. עכשיו אני צריכה להוסיף כפית אחת של מלח, שזה סך הכל 5 גרם. כפית שטוחה, וואלה. זהו, עכשיו הגענו לחלק שהכי חיכיתי לו. הגיע הזמן לאבד את זה במיקסר. לפי ההוראות אני רואה שיש כמה אביזרים. זה מיועד לתערובת של עוגה, אז את זה אני לא צריכה. זה להקצפה של כל מיני קצפות עניינים, אז זה גם כרגע לא. אז אני אשתמש בזה, שזה מיועד ללישת בצק, שזה בול מה שאני צריכה. הם כמו לקרוא הוראות. אני צריכה לאבד את זה במיקסר למשך 10 דקות, לא פחות, עד שהבצק יהיה אחיד, בהיר ומבריק. אופלי, איזה תיאורים מקסימים יש לנו פה. הוא מקודם לימד אותי איך לעשות את זה. אני צריכה ללחוץ כאן, והאמצע בעצם מראה לי את המהירויות. יש כאן עד 10 מהירויות. אני צריכה או 1 או 2, אז אני אלך על 2, נעשה את זה מהיר קצת. המהירויות של 1 ו-2 זה שייך לבצק, בוא נעשה כאן סט, ולמעלה אני בעצם בוחרת כמה דקות אני רוצה שזה יאבד לי את זה. אני צריכה רק 10, ואחרי שסיימתי לבחור את הזמן ואת המהירות אני לוחסת על הכפתור הזה ויאללה התחלנו. וזהו, זה עכשיו עושה לי את העבודה במשך 10 דקות במקום שאני אצטרך לעבוד עם הידיים כמו שאני בדרך כלל עושה. יואו, זה מתקדם טוב! אמא, אני מתרגשת. ייי!
סיימנו. אני אוציא את הבצק שלנו. אופה. אתם זוכרים איך הייתי מסתבכת עם להכין בצק? זה היה לוקח לי מלא זמן. וואו, זה מרגיש טוב. יואו, זה לא דביק. אני בהלם. תמיד אני עושה את הבצק כזה גרוע שהוא נדבק לי לכל הידיים, ואז אני צריכה להוסיף עוד קמח כדי שירד לי מהידיים. אז השלב הבא זה ההתפחה שלנו. לפני שאני מתפיחה אותו, ככה להפוך אותו ל... עיגול יפה, שיראה טוב, ככה נעגל אותו, וואי איזה רך הבצק, גם הוא נראה מה זה טוב, נכון? בוא נע, אני גאה בעצמי. יו, איזה נעים זה, זה כמו לגעת בפלסטלינה. ככה אני עושה עיגול, אני לוקחת, מכניסה פנימה, לוקחת, מכניסה פנימה. טוב, בטח אתם מכירים את זה. יאללה, בוא נכניס את החמודי לבפנים. אני צריכה לחסות אותו בסקית ניילון, לא פשוט במגבת. למרות שאני לא חושבת שזה קריטי, אני צריכה להתפיח את זה 45 דקות במקום חמים, וזה הולך להכפיל את הנפח שלו. אני רוצה לראות עד כמה יהיה כאן הבדל, זה הלפני. Later. אוקיי, עברו 45 דקות, בוא נבדוק. וואו, בוא'נה, איזה יפה זה, הכפיל את הנפח שלו. זה גן עדן, זה ליטרלי ענן. אני צריכה לקמח את משטח העבודה שלי. שים קצת בצעופה. ונניח על משטח העבודה את הבצק שלנו. נראה לי פעם ראשונה שהבצק יוצא לי כזה טוב. עכשיו אני צריכה לחלק את הבצק לשישה חלקים שווים, כי אנחנו הולכים לעשות את הצורה היפה של הצמה. אני מקווה שזה יצא לי יפה, כי אני לא מוכשרת בדברים האלה. אני מנסה שהכדורים יהיו שווים בגודל, גם בזה אני לא ממש טובה בלדייק. עכשיו אני אעשה אותם עיגולים יפים ככה. וואי, נראה לי שניקיטה מה זה התלהב, כי הוא ממש אוהב חלה. לא אמרתי לו שאני מכינה, רציתי להפתיע אותו. יצא מושלם. בקצב הזה נראה לי אני אשקול ללכת למאסטר שף. ואז גם שם אני הודח ראשונה, סתם. אז עכשיו מכל חלק אני צריכה ליצור גליל. אני עושה ככה, שיהיה כמו נחש. אפשר לעשות ככה, אבל פחות נוח לי. סולמות ונחשים. צריך שהנחשים שלנו יהיו כמה שיותר באותו עובי ואורך. אז אחרי שסיימתי, אני צריכה לחבר ביחד את כל הגלילים. לנקודה אחת, ממש בקצה. עכשיו אנחנו מתחילים לקלוע את הצמה. ממה שראיתי צריך לקחת את השני מצד שמאל ולשים אותו עד הסוף ימינה. ככה. ואני לוקחת את הראשון משמאל ואני שמה אותו כאן באמצע. עכשיו אותו דבר בצד השני. אני לוקחת את השני מימין ומעבירה אותו עד הסוף. שמאלה, ככה, ואני לוקחת את הראשון מימין ושמה אותו כאן באמצע, בינתיים זה נראה כמו סקווידוויד, ושוב השני משמאל עד הסוף ימינה, אני בעצם חוזרת על אותם הפעולות. פה אני אסיים את זה, אני פשוט אסגור את זה ככה, אני אעדק היטב. עכשיו אני לוקחת תבנית אפייה, אני אשים מעל נייר אפייה, כדי שזה לא ידבק לנו. אני אקח את הצמה היפהפייה שעשיתי, ואני אשים את זה כאן. עכשיו אני אחסה את זה במגבת, אני אתן לזה לתפוח לעוד 35 דקות. ככה נשים את זה במקום חמים. אז אני אכניס את זה לתנור, זה עדיין לא דלוק התנור מן הסתם, וזה יכפיל את הנפח שלו שוב, וניפגש עוד מעט. A few moments later. וואלה, עבר הזמן, בוא נבדוק עד כמה זה תפח, וואו! עכשיו אני לוקחת את הביצה השנייה, שוברת אותה לתוך הכוס, נשקשק אותה, שיקי שיקי יאי. ואני לוקחת את המברשת הזאת, מורחת מעל את הביצה, על הכל. אני מפזרת את הסומסום מעל. אופס, לנסות שיהיה שווה, פחות או יותר.
אני אישית מתה על סומסום, אז אני אוהבת להגזים טיפה. ועכשיו אני הולכת להכניס את זה לטוסטר אובן ל-170 מעלות למשך 40 דקות, עד שזה בעצם יזהיב לנו. חשבתי על זה, תכלס, שזה יכול להיות מה זה טעים שניצל בחלה. זה אחד הדברים האהובים עליי. גם ניקיטה נראה לי סופר יואב את זה, כאילו אני יודעת שהוא יואב את זה. וכשהוא יגיע, תחכה לו ארוחות ערב של השמחות. אם יש משהו שאני יודעת להכין ממש טוב, זה שניצלים, וואו. אתם חייבים לנסות את השניצלים שלי מתישהו. יש לי כל מיני מתכונים לשניצלים. אומייגאד, אימאלה, תראו, זה מוכן. איזה יפה יצא לי, אני בהלם. וואלה, יצא לי פינטרסט, לא? יואו, זה רותח. מה אם אני אגיד לכם שבעצם יצא לי על הפנים וזה קנוי? אני הרגע הלכתי וקניתי את זה מאיזושהי מאפייה. סתם נראה לכם, באמת, עד כדי כך, בוא לא נעוף. חברים, זה שלי, אני הכנתי, כל הכבוד לי. גם סיימתי להכין את השניצלים. גן עדן בפה, זה מה שהולך להיות כאן. וואו, נראה מוש מוש. שניצל בחלה. נראה מדהים. נכון? כן. גם הריח טוב. השתמשת במיקסר. כן. חזק. כן, לפצות, נראה לי ככה אומרים. אוקיי. זה עדיין חם? כן. זה נראה טוב. יאללה, מוש מוש. נותן ביס ראשון. יאללה, לחיים. חיים. וואו, שלם. יש איזה מרקם טוב, ממושל טוב. נכון, ממש רך. מתאים פה איזה חומוס ככה? כן, חומוס, זה חוף. לא מלוח מדי, לא מתוק מדי, בול במידה. שאני לא חסל את זה. כמה אתה מדרג מ-1 עד 10? 9.5. 9.5? על מה הורדת חצי? הייתי מוסיף קצת מלח. כן? לדעתי כן. הייתי מוסיפה קצת סוכר. או סוכר. וואלה. כי זה בול באמצע, צריך לשבור. או לשם או לשם. השניצל בחלה שלנו מוכן, נראה מאוד מגרה. בתיאבון. בתיאבון. בואו נראה איך זה יצא. חיים. חיים. השניצל יצא מעולה. החלה מן הסתם, סופר רך. הוספנו חומוס, קטשופ, מושלם.